טוב, אז היי לכולם, הגעתם לעוד סרטון שלי ושל אח שלי בערוץ ברול סטארס. אז היום זה היום הראשון שלנו שאנחנו מעלים סרטון על כל דבר של ברול סטארס, והיום מה אנחנו חושבים על מיקו. רגע, בוא נחפש אותו, הנה. מה אנחנו חושבים על מיקו ואם באמת הוא מומלץ, אפילו שכולם קיבלו אותו בחינם. אז יאללה, בואו נעשה משחק. בואו נעשה בזוג. יאללה. בואו נראה מי אני. אוקיי, אני מיקו גם. אוקיי. יאללה. אוקיי, מיקו ממש טוב. מיקו ממש טוב. בואו עכשיו, בואו ננסה לשדרוג אותו אם יש לנו מספיק איך קוראים לזה? מטבעות. טוב, אז בואו נשדרג אותו. אפשר עוד. שדרגנו אותו לרמת כוח 6. אוקיי. עכשיו בואו נשחק איתו בסולו. הוא ממש טוב. בואו ננסה עכשיו בסולו. אני לא יודעת אם כולם קיבלו בחינם. נראה לי כולם קיבלו אותו בחינם. אבל אוקיי. אני מיקו. אוקיי. אין פה עוד מיקו. אוקיי. טוב, אז אנחנו ממשיכים עם איזה שחקן יצא. טוב, אני לוקחת את אדגר בנוקאוט. מי שלא מכיר את המשחק נוקאוט הוא המשחק הכי קל שיש. פשוט צריך להרוג את שלושתם מהקבוצה האדומה. פשוט מנצחים ומקבלים 8 גביעים, וזה הכי קל בעולם. זה מה שאני תמיד עושה. אוקיי, רק
שם לנו עוד אחד שזה חשב. ניצחנו. הנה. ניצחנו בסבב הזה. עכשיו עוד סבב אחרון. וזהו. כאילו נלך למטה. לא, יש אותי. יש, ניצחנו. ואמרתי לכם זה ממש קל. ומקבלים 8 גביעים. הופה. וסחסמבלה. אוקיי, בוא נראה מה יש בחינם בחנות. אוי. בוא נראה מה יש בחינם. אוקיי. אין כלום בחינם. אוקיי, יום 5. זמין בעוד, בוא נראה, 12 שעות. אני פשוט מחכה ליום 13 וליום 14. בטוח כאן יש איזה שחקן בשתי אלה. טוב, בואו נשחק עכשיו מה נשחק? יאללה, בואו נשחק במגה פיג. יאללה, נשחק במגה פיג. נוקאוט. הכי קל בעולם. יאללה. בא לי את ג'סי. אני רוצה את ג'סי. תבחרו כבר. באמת שנוקאוט זה המשחק הכי קל בעולם. ג'סי. תבחר. אוקיי, חיסול. יאללה. עשינו עוד משחק כי הוא לא השתתף. עוד פעם ג'סי. אוקיי, נו, יאללה, תבחרו כבר. אוי. למה אף אחד לא בוחר? עוד אין מצב, מה זה? לא בא לי כדור. זה המשחק הכי גרוע בברול סטארס, אוקיי? לא רוצה, אני לא בוחרת. לא רוצה. טוב, אני לא בוחרת ואז נעשה עוד משחק. טוב, בואו ננסה בפעם החמישית. יופי. יאללה, את ג'סי. מחר יעלה עוד פרק ליום השני בברול סטארס. אז תעקבו, תרשמו כמנוי, ומי שאהב את הסרטון שירשום לי בתגובות, ובאמת נדבר מה אתם באמת אוהבים, ותגידו לי איזה תוכן אתם רוצים שנעשה. I'm so gonna win everything. אוקיי, נשאר 2-1. אוקיי, אז ניצחנו בסבב. It will take more than that. יאללה. I'm so gonna win everything. ניצחנו. יפה. אפילו שלא עשיתי כלום. יופי. בוא נראה. עוד 36 ניצחונות ממועדון אומגה ניתן. טוב, נעשה עוד משחק אחרון בליגת הכוח סולו. יאללה, ליגת הכוח יש. תשמע, נבחר את המשחק. הצעת מדבר. אוקיי, הם בוחרים. אני באמת כן מבינה. אני גם צריכה לבחור.
אסור להם, מה אסור להם לקחת? הבנתי. את מי ניקח? ישראל תעזור לי, את מי ניקח? נו ישראל, את מי ניקח? תורך לבחור את טרה? איכס לא, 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 לא! אני לא הבאתי טרה. מה לא בחרת לי? טוב, אח שלי בחר לי את טרה, אני מקווה שהיא תהיה טובה אם אני רוצה. אוי, אסור להגיד הכי טוב. יאללה, 4, 3, 2, 1. מתחילים. פשוט טרה גרועה. בסדר. אם אני פסל זה רק בגלל האח שלי וטרה. אנחנו על 16%, הם על 7. יאללה, מתחילים את סבב 2. יאללה. אנחנו ננצח. אוי, זה משלב בקודם. אוי ואבוי, מתחבר. ניצחנו. יש. הופה. מי זאת? מי זאת? היא חדשה? סקין חדש? יפה. טוב, אז אנחנו סיימנו את הסרטון שלנו להיום, ומחר עולה יום 2 בברול סטארס. אז מקווים שאהבתם ותרשמו לנו בתגובות אם אהבתם בסרטון, ואם אתם רוצים תוכן אחר או כל משחק שאתם מכירים ואוהבים לצפות בו. אז ביי, ותפציצו בלייקים, כן? וביי.